האמונה זה שאדם יודע, אני באדם של בורא העולם, שהוא אוהב אותי תמיד. הנפש והאמונה זה דבר אחד. זאת אומרת, את עושה, צריכים להיות בריאים בנפש, אמונה. אמונה. ללמוד את הספרים של האמונה, כי האמונה זה שאדם יודע, אני באדם של בורא העולם, שהוא אוהב אותי תמיד. מתי תמיד? גם אחרי שעברת את העבירה הכי גדולה, הבורא אוהב אותך תמיד. גם אם אחרי שנפלת ונכשלת, שמתחילות לעצמי אוהב אותך. העצמות והנפילה, ממש אדם מרודף את עצמו, מאשים את עצמו, או חושב שהשם לא אוהב אותו, כל מיני, הכל זה נקרא טעויות באמונה. אחרת, כשאדם זוכה שהוא ממש חי באמונה, ממש, שהשם אוהב אותו, והחיים שלו בידם של השם, זה כבר נותן לו שמחה. כי שמחה זה תוצאה של האמונה.